הייתה עונה, מגיעה לכאן עם 3 הפסדים רצופים. בצד השני, הפועל חיפה עם 4 הפסדים ברצף, והדומים יודעים שהפסד חמישי ישווה את השיא השלילי מלפני שנתיים. שלומי דורה עדיין מורחק, אייל טרטצקי על הקווים. הכדור הזה הולך לאגף ימין. תקפה טובה עכשיו של הפועל חיפה, אבל הכדור הזה הולך החוצה. ביתה טובה של עאיד עזאם. עאיד עזאם עם הכדור. אוסווין עכשיו מקבל את הכדור חזרה. מוציא לפרנדס, בועט את הכדור הזה. אוי אוי אוי. איזו הזדמנות פנטסטית של הפועל חיפה. בוא נראה את ההתקפה הזאת מצד ימין של הפועל חיפה, איזו הזדמנות מצוינת. הכדור בסופו של דבר בידיו הבטוחות של צחי גיגי. דני פרדה עכשיו עושה סיבוב יפה, עושה לעשות מסירה כפולה שם. הכדור הזה נשאר שפתח תקווה, איזו עדיפה מצוינת, והגנת הפועל חיפה עוצרת את הכדור. ביתה מצוינת, הזדמנות מצוינת של גיא מלמד. בוא נראה את הפועל חיפה עכשיו, עאיד עזאם מספר 7, מסדר לרגל שמאל, בועט. איזה שער אדיר! עאיד עזאם! אמרנו לכם שהוא מסוכן, אמרנו לכם שהכל עובר דרכו היום. עאיד עזאם מסדר לעצמו את הכדור לרגל שמאל ונותן פשוט כדור אדיר. הפועל חיפה 1, מכבי פתח תקווה 0. בוא נראה את המצב הזה עכשיו של מכבי פתח תקווה. דני פרדה חותך ימין על המרכז, יכול לבעוט עם רגל ימין, בועט, אבל ירידה טובה מאוד של קאלה דרשלר. כדור הזה חוזר, אבל הגנת פתח תקווה מרחיקה את הכדור הזה. כדור הזה חזר עד יוסי דורה. ביתה עכשיו של דריו פרננדז, כמה עוצמה יש לו בביתה לדריו פרננדז. דני פרדה, איזה טיפול יש בכדור. עכשיו הכדור הזה מצוין פנימה. האם הייתה שם תפיסה? האם היה שם פנדל? אורל גרינפלד אומר לא, לקום. ומכבי פתח תקווה פשוט לא מאמינים. רוצים לקבל שם פנדל, אבל גרינפלד לא נותן. עזאם עכשיו עם הכדור, מקפיץ אותו יפה. פעולה טובה של עזאם. תראו את עזאם, תראו מה עזאם עושה, מיושר לשעה עכשיו. יו, איזו הזדמנות של עזאם. יכל למסור שם גם לדלה ימפולסקי. אנחנו שומעים את אוהדי פתח תקווה צועקים, לוזון הביתה, לוזון הביתה. שחקני פתח תקווה מנסים לייצר עצמם קצת שטח. ההסתנות הזאת עכשיו לתוך הרחבה. כדור הזה מגיע, הוא ברשת! אחת אחת! איזה שער אדיר! ומכבי פתח תקווה בדקה ה-90 משווה את התוצאה. קאלה דרשלר מצליח לגעת בכדור, אבל זה לא מספיק, כמה שזה מגיע לו. 1-1, דקה 90.